פרק ב' אחרי ימים אחדים בא שנית אל כפר נחום. כשנודע כי הוא בבית, נאספו רבים עד אשר לא היה עוד מקום גם לפני פתח הבית, והוא דיבר עליהם את דברו. אז הביאו אליו איש משותק וארבעה אנשים נוסעים אותו. בגלל ההמון לא יכלו להכניסו אליו, ולכן פרקו את הגג מעל המקום שהיה בו ישוע. בדרך הפתח שעשו, הורידו את האלונקה עם המשותק השוכב עליה. ראה ישוע את אמונתם ואמר אל המשותק, בני, נסלחו לך חטאיך. אחדים מן הסופרים אשר ישבו שם אמרו בליבם, מדוע הוא מדבר כך? מגדף הוא. מי יכול לסלוח על חטאים זולתי אלוהים לבדו? באותו רגע הבחין ישוע ברוחו שככה חשבו בלבבם, אמר להם, למה אתם אומרים את הדברים האלה בלבבכם? מה קל יותר, להגיד למשותק נסלחו לך חטאיך? או לומר קום, קח את האלונקה והתהלך? אך למען תדעו כי לבן האדם הסמכות לסלוח על חטאים עלי אדמות. אמר למשותק, אליך אני אומר, קום, קח את האלונקה ולך לביתך. הוא קם ומיד לקח את האלונקה ויצא לעיני כולם. הכל השתוממו ושיבחו את אלוהים באומרם, מעולם לא ראינו כדבר הזה. ישוע יצא שוב אל שפת הים, בא אליו כל ההמון והוא לימד אותם. כאשר עבר בדרכו וראה את לוי בן חלפה יושב בבית המכס, אמר אליו, לך אחריי. הוא קם והלך אחריו. אחרי כן, אסב ישוע בביתו, ומוכסים וחוטאים רבים אסבו עמו ועם תלמידיו. כי רבים היו והם הלכו אחריו. ראו הסופרים והפרושים שהוא אוכל עם החוטאים והמוכסים, אמרו אל תלמידיו, עם המוכסים והחוטאים הוא אוכל? שמע ישוע ואמר להם, לא הבריאים צריכים לרופא, אלא החולים. לא באתי לקרוא לצדיקים, אלא לחוטאים. תלמידי יוחנן ותלמידי הפרושים צמו. באו ושאלו אותו, מדוע תלמידי יוחנן ותלמידי הפרושים צמים ותלמידיך אינם צמים? השיב להם ישוע, האם יכולים בני החופה לצום בעוד החתן איתם? כל עוד החתן עמהם, אין הם יכולים לצום. אך יום יבוא, והחתן ילקח מהם, וביום ההוא יצומו. אין איש תופר פיסת בת חדש על בגד ישן. אם יעשה כן, יתלש הטלאי מן הישן, והקרע יהיה גרוע יותר. ואין איש שם יין חדש בנודות ישנים. אם יעשה כן, יבקע יין את הנודות ויובד היין וכן גם הנודות. הן יין חדש יוצקים לנודות חדשים. בשבת עבר בזדות הקמה ותלמידיו החלו לכתוב שיבולים בדרך. אמרו לו הפרושים, ראה, מדוע הם עושים בשבת דבר שאסור לעשותו? השיב להם, האם מאותכם לא קראתם מה שעשה דוד בהיותו במחסור וברעב ובאנשיו? הרי נכנס לבית האלוהים בימי אביתר הכהן הגדול ואכל את לחם הפנים אשר אינו מותר לאכילה אלא לכהנים ונתן גם לאנשים אשר איתו. הוסיף ואמר להם, השבת נעשתה למען האדם ולא האדם למען השבת. לכן בן האדם אדון גם לשבת.